מצאתי חנות סמר מאוד נחמדה שנקראת יארן, ונכנסתי אליהם, רשמתי www.yarn.co.il. יש להם כל מיני מוצרים באתר. אני נכנסתי ישר לחנות, לחדש בחנות, איפה שמצוירת הכבשה. כאן חיפשתי צמר, מצד ימין יש להם רשימה של קטגוריות, לחצתי על המילה צמר כדי לקבל את הקטלוג שלהם. הקטלוג שלהם מחולק לסוגי צמרים או לסוג הסריגה, אם זה מתאים לחורף, לתינוקות, כל מיני תערובות. אני רוצה לסרוג נעל לתינוקות, אז לחצתי על צמר לתינוקות, וקיבלתי את כל קטלוג הצמרים שיש להם כרגע במלאי. נכנסתי לבייבי במבו, וקיבלתי את כל הצבעים שיש להם כרגע לסוג צמר הזה. קראתי כמובן ממה הוא מורכב, מה ניתן לעשות איתו ומה לא ניתן לעשות איתו. הסתכלתי על הצבעים, על המבחר, ובחרתי בבייבי במבו ולחצתי על הציור של הסל, להוסיף אותו לסל. יש לי תמונה של הצמר שבחרתי לפרוע את הסוג שלו ואת המחיר שלו, ובחרתי בסוג המשלוח שאני מעוניינת, בחרתי בדואר רשום ללא אישור מסירה, ולקופה. התשלום דרך פייפל הוא מאובטח, לחצתי על פייפל, וכאן נפתח לי דף של יארן, זה דף תשלום מאובטח שיש ליארן אצל פייפל, ופשוט ביצעתי את ההזמנה. והנה אני פותחת את החבילה יחד איתכם, הלכתי לדואר, חתמתי, פתחתי את השקית, תראו כמה חמוד עטפו לי את זה, בדיוק מה שהזמנתי, וזה רך ונעים, ועם הצמר הזה אני הולכת לסרוג. את הפרויקט הזה אני סורגת עם מסרגה 3.5 מילימטר, התחלתי עם 10 עיני שרשרת. לתוך העין השנייה מהמסרגה אני סורגת עמוד וחצי, ואני ממשיכה לאורך כל עיני השרשרת עד שאני אגיע לשרשרת, לעין שרשרת האחרונה. לעין שרשרת האחרונה אני סורגת 5 פעמים עמוד וחצי. לאורך הצד הנגדי של עיני השרשרת אני ממשיכה לסרוג ברצף עמוד וחצי עד שאני אגיע לעין האחרונה. בעין האחרונה אני אסרוג 3 פעמים עמוד וחצי לאותה עין. אז אני ממשיכה עד הסוף כמעט. ולתוך העין האחרונה אני סורגת 3 פעמים עמוד וחצי. 1, 2 ו-3. אני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הקשת האחורית של העין שדילגתי מעליה בתחילת הסיבוב. היא נכנסת מתחת לחוט 1, מושכת ומושכת. בסוף הסיבוב הראשון צריכים להיות לכם 22 ראשים להיכנס אליהם. לסיבוב השני אני עולה עין שרשרת אחת וסורגת עמוד וחצי באותו המקום. אני ממשיכה עוד 8 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. לאורך חמשת הראשים הבאים אני אסרוג הרחבה.
שני תפרים של עמוד וחצי לכל ראש. פעם ראשונה הרחבה, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית ופעם חמישית. אחד ושתיים. בדרך חזרה, 8 פעמים עמוד וחצי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8, ולתוך הראש האחרון אני סורגת הרחבה. שני תפרים של עמוד וחצי באותו המקום. 1 ו-2, ואני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש של התפר הראשון מתחילת הסיבוב. בסוף הסיבוב השני צריך להיות לכם 29 ראשים להיכנס אליהם. לסיבוב השלישי אני עולה עין שרשרת אחת וסורגת עמוד וחצי באותו המקום, וממשיכה עוד 11 פעמים עמוד וחצי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ו-11. יש לי סך הכל 12, כולל העמוד וחצי באותו מקום בהתחלה. עכשיו לאורך שלושת הראשים הבאים אני סורגת שתי פעמים עמוד וחצי באותו הראש, זאת אומרת הכפלה. אני מכפילה פעם ראשונה, מכפילה פעם שנייה, ושוב פעם אחרונה פעמיים לאותו הראש. 1 ו-2. ועכשיו לדרך חזרה אני סורגת 12 פעמים עמוד וחצי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ו-12. בכל אחד משלושת הראשים הבאים אני אסרוג הרחבה. שני תפרים לאותו המקום הזה. הרחבה ראשונה, הרחבה שנייה, והרחבה שלישית ואחרונה לסיבוב. ואני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לראש התפר הראשון מתחילת הסיבוב. בסוף הסיבוב השלישי צריכים להיות לכם 36 ראשים להיכנס אליהם. לסיבוב הרביעי אני סורגת עין שרשרת ועמוד וחצי באותו המקום. אני ממשיכה עוד 12 פעמים עמוד וחצי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ו-12. בארבעת הראשים הבאים אני אסרוג הרחבה, שני תפרים לאותו הראש. אז זה הרחבה ראשונה, הרחבה שנייה, הרחבה
שלישית. והרחבה רביעית. לראש הבא אני סורגת עמוד וחצי בודד. בארבעת הראשים הבאים אני סורגת הרחבה, שני תפרים לאותו הראש. הרחבה ראשונה, הרחבה שנייה, הרחבה שלישית ורביעית. אני ממשיכה ל-12 פעמים עמוד וחצי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ו-12. בכל אחד משלושת הראשים האחרונים של הסיבוב אני אסרוג הרחבה, שני תפרים לאותו הראש. אז זו הרחבה ראשונה, הרחבה שנייה והרחבה שלישית. ואני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לראש התפר הראשון מתחילת הסיבוב. בסוף הסיבוב הרביעי צריכים להיות לכם 48 ראשים להיכנס אליהם. אורך הנעל כרגע הוא 9 סנטימטר והרוחב 6. לסיבוב חמישי אני עולה עין שרשרת. בסיבוב הזה אני לא מרחיבה, מה שאני עושה אני עוצרת את הגבול של הסוליה. אני סורגת עמוד וחצי לתוך לולאה אחורית בלבד. אני נכנסת עם המסרגה מתחת הקשת האחורית של העין, מושכת חוט ומסיימת עמוד וחצי. ממשיכה לאורך כל הסיבוב בקשת אחורית בלבד של הראש מסיבוב קודם. דוחפת ממש במרכז את המסרגה ומרימה רק את הלולאה האחורית בשביל למשוך חוט. וזה הגבול שנוצר לי. תמשיכו כך עד סוף הסיבוב. אני מגיעה לסוף הסיבוב. ובסוף הסיבוב אני לא מחברת בעין שטוחה. אני לוקחת סמן צמר. מניחה אותו לפני הסיבוב הבא. וסיבוב 6 הוא גם כן ללא הרחבות. אני פשוט סורגת עמוד וחצי לאורך כל הסיבוב, עד שאני אגיע חזרה לסמן הצמר. הגעתי עד לסמן הצמר, אני מזיזה אותו אחורה, ואני ממשיכה לסרוג 15 פעמים עמוד וחצי. 1, 2, 3, 4, 5 ו-15. את 12 הראשים הבאים אני אצמצם ל-6 ראשים. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת מתחת לראש הבא ומושכת חוט, נכנסת מתחת לראש שאחריו ומושכת חוט. יש לי 4 לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת יחד את כל הארבע. צמצמתי 2 ראשים לראש אחד. זה היה הצמצום הראשון. הצמצום השני, שלישי, רביעי, חמישי, ושישי. עכשיו אני ממשיכה לסרוג 16 פעמים עמוד וחצי. 1, 2, 3,
2016. את ארבעת הראשים הבאים אני אצמצם לשני ראשים. אני מלפפת חוט על המסרגה, מתחילה את הצמצום הראשון, מלפפת, סורגת את הצמצום השני, ועוד עמוד וחצי בשביל להגיע עד הסמן. וכך נראית הנעל בסוף הסיבוב השביעי. את הסיבוב השביעי סיימתי עם 40 ראשים להיכנס אליהם. אני סורגת עוד עמוד וחצי כדי להגיע מעל הסמן. ועכשיו לאורך 10 ראשים אני אסרוג חצי עמוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10. אני סורגת עין שרשרת אחת, מסובבת, סורגת עמוד וחצי לאותו המקום, בצורה משוחררת, ועמוד וחצי לראש הבא. לא למתוח יותר מדי. עין שרשרת, גם כן משוחררת כמה שאפשר, ולסובב. עמוד וחצי לתוך הראש הראשון, ועמוד וחצי לתוך הראש השני. והסיבה שצריך לסרוג משוחרר, מאחר שקשה להיכנס לראש כשסורגים אותו צפוף. ועין שרשרת. תמשיכו לסרוג כך את הרצועה עד שתגיעו לאורך של 7 סנטימטר או לאורך שרצוי לכם, בשביל להגיע לצד השני ולסגור עם הכפתור. סיימתי לסרוג רצועה באורך 7 סנטימטר, אני סורגת 6 שני שרשרת. וסוגרת אותם בעין שטוחה אל תוך הראש השני. כדי ליצור טבעת לולאה שלתוכה אני אוכל להלביש את הכפתור. אני אסרוג עוד עין שטוחה לצד כדי לחזק את הטבעת, את האחיזה של הטבעת, עין שרשרת, למשוך חוט ולחתוך. עכשיו צריך להסתיר את החוט לאורך הרצועה. העליתי שוב את החוט הירוק על המסרגה, אני מקפלת את הנעל לשתיים, ומהקצה השמאלי, האזור של הבעונות, אני סופרת 5 ראשים אחורה, 1, 2, 3, 4, 5, ואני מחברת את החוט הירוק שוב, בעין שטוחה. אני סורגת עוד עין שרשרת, ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לצמצם את הפתח של אזור האצבעות. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת באותו המקום לאותו הראש, מושכת חוט, נכנסת עם המסרגה לראש שאחריו, מושכת חוט, סוגרת את כל 4 לולאות על המסרגה, ביצעתי צמצום ראשון. אני חוזרת על הפעולה עוד 5 פעמים, סך הכל שיהיו לי 6 צמצומים. אז אני אמשיך עוד 5 פעמים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, וחמש. וסגרתי מעט יותר את האזור של האצבעות. אני סורגת עוד 3 פעמים חצי עמוד. 1, 2, 3, ועין שטוחה כדי להוריד את הגובה, עין שרשרת, להרים חוט ולחתוך.
מה שנשאר זה להסתיר את קצה החוט פה, בצד ימין ובצד שמאל. נמשיך אל הכתר. כדי להתחיל לסרוג את הכתר, אני סופרת שני ראשים מהרצועה, בשביל לחבר חוט חדש. אז זה 1 ו-2. בחרתי חוט כותנה בצבע אחר, כותנה פשוט הרבה יותר יציבה והכתר יעמוד יפה. אני מחברת את החוט החדש בעין שטוחה לעין השלישי, לראש השלישי מהרצועה של הנעל. אני סורגת עוד עין שרשרת, חצי עמוד באותו המקום, ועוד 9 פעמים חצי עמוד. סך הכל 10. אני סורגת עוד 4 עיני שרשרת ומחברת את עיני השרשרת למקום שבו התחלתי לסרוג את הכתר, לצד השני של הנעל, כדי לסגור את הבת שעליה אני אוכל לסרוג את הכתר עצמו בצורה כזו. לסיבוב השני אני סורגת עין שרשרת, חצי עמוד באותו המקום, ועוד 9 פעמים חצי עמוד, לסך הכל 10. על 4 עיני השרשרת אני סורגת 8 חצי עמוד. 1, 2, 3 ו-8. אני מחברת בעין שטוחה לראש התפר הראשון מתחילת הסיבוב. לסיבוב השלישי אני עולה עין שרשרת וחצי עמוד באותו המקום. עכשיו, כדי לקבל את הצורה של המשולשים של הכתר, אני סורגת 2 עיני שרשרת, עין שטוחה לתוך השרשרת הראשונה שסרגתי, העין שרשרת, אני נכנסת עם המסרגה, עין שרשרת אחת מתחת, מושכת חוט דרך העין ודרך הלולאה על המסרגה. סורגת עוד עין שרשרת אחת וחצי עמוד לראש הבא פעמיים. 1, 2. שוב. 2 עיני שרשרת, עין שטוחה לתוך העין שרשרת הראשונה שסרגתי, עין שרשרת, חצי עמוד לראש הבא פעמיים. 1 ו-2. תמשיכו כך עד שתגיעו להתחלה של הרצועה שעומדת באוויר. הגעתי לאזור של הרצועה שעומדת באוויר, אני לא ממשיכה לסרוג את הקצוות של הכתר על הרצועה שעומדת באוויר, אני סורגת עין שטוחה, עין שרשרת, מרימה, חותכת ומסתירה את החוט. נעבור לכפתור. בחרתי כפתור קטן, אני הולכת לסרוג עיגול בקוטר של הכפתור ולהחביא את הכפתור בתוך החתיכה הסרוגה וכך לחבר אותה לנעל. אז אני אתחיל. אני מתחילה ב-4 עיני שרשרת, לוקחת סמן צמר קטן בשביל להיעזר בו כדי לדעת איכן נמצא מרכז הטבעת שאני הולכת לסגור עכשיו. אני נכנסת עם המסרגה לתוך העין הראשונה שסרגתי בשרשרת העיניים ומושכת חוט ומסיימת עין שטוחה. עין שרשרת אחת, ועכשיו למרכז הטבעת אני סורגת 8 חצי עמוד. אני מכוונת את המסרגה להיכן שנמצא הסמן, מושכת חוט, מסיימת חצי עמוד ראשון.
שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, אני כבר לא צריכה את הסמן, שביעי ושמיני. סרגתי מעל החוט הקצר, אני מושכת אותו כמה שאני יכולה כדי לסגור את המרכז. אני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש הראשון מתחילת הסיבוב. הקוטר שהגעתי אליו כבר מתאים לי לגודל של הכפתור. אני ממשיכה ברצף סיבוב שלם של חצי עמוד. אחת, שתיים ושמונה. אני פשוט סורגת צפוף אז קשה לי קצת להיכנס. ועכשיו ממש יש לי מין כימור שאני יכולה להכניס אליו פנימה את הכפתור בצורה כזו. מה שצריך לעשות עכשיו זה לסרוג עוד עין שטוחה כדי לסיים את הסיבוב, עין שרשרת, ולהשאיר חוט מספיק ארוך כדי לתפור את הסגירה עם הכפתור בפנים. לפני שאני סוגרת את הכפתור בתוך החתיכה של הבד הסרוג, אני קודם כל נפטרת מהקצה של החוט שאיתו התחלתי. אני ממשיכה להסתיר אותו ולסרבל אותו במרכז כמה שאני יכולה כדי לאטום כמה שניתן את החור. עכשיו עם החוט שהשארתי לעצמי אני אוכל לסגור את הכפתור בתוך החתיכה. אני משחילה את החוט על מחט רקמה, מסובבת את הכפתור לצד היפה שלו בצורה כזו, מכניסה פנימה את הכפתור, ומתחילה לתפור אותו פנימה. נכנסת מצד אחד, יוצאת בצד שני. עד שלא יהיה לו סיכוי לצאת. סגרתי את הכפתור כמו שצריך. אני לוקחת את הנעל בדקתי שאכן הלולאה שיצרתי לעצמי מספיק גדולה ואני מחליטה לאן להמשיך לתפור את הכפתור בגוף הנעל. אני מחליטה שפחות או יותר כאן. אני פשוט ממשיכה לתפוס, נכנסת לתוך הנעל עצמה, יוצאת לצד שני ותופסת את הכפתור בבסיס שלו. בגלל שהכפתור ירוק והחוט ירוק, אז כמובן שלא יראו כלום משני הצדדים. את העין אני מתחילה בדיוק כמו שהתחלתי את הכפתור. סרגתי, באותה טכניקה, סרגתי שלוש עיני שרשרת וסרגתי עין שרשרת. לתוך מרכז הטבעת אני אסרוג עכשיו 8 חצי עמוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. אפשר גם לעשות את זה עם טבעת הקסם. אני יכולה להיפטר מהסמן. אני סורגת עין שטוחה לתוך הראש הראשון מתחילת הסיבוב כדי לסיים את הסיבוב. אני מותחת מאחורה את החוט הקצר כדי לסגור את המרכז. עין שרשרת
לאורך כל הסיבוב השני אני אסרוג חצי עמוד ללולאה אחורית בלבד של הראש, לקשת אחורית. 8 פעמים חצי עמוד ללולאה אחורית בלבד. בסוף הסיבוב אני מחברת בעין שטוחה לראש הראשון מתחילת הסיבוב. והתקבל לי כבר כימור קטן. עין שרשרת אחת, להשאיר חוט שיספיק לסגירה ותפיסה של העין, לחתוך, לשחרר. ועכשיו אני אסרוג את האפאף לחלק העליון. חיברתי את החוט הירוק, העליתי אותו על המסרגה. אני נכנסת עם המסרגה לא במקום שכרגע סיימתי, במקום אחר בלולאה אחורית בלבד, ומחברת בעין שטוחה. סורגת עוד חצי עמוד לאותו המקום, וממשיכה עוד 6 חצי עמוד ללולאה אחורית בלבד. זה היה השני. שלישי. כדי לסיים אני סורגת עין שרשרת ומשאירה חוט מספיק ארוך בשביל לתפוס את האפאף על העין, ואחר כך לתפוס את העין על הנעל. השחלתי את החוט ממרכז העין על המחט ואני אסתיר אותו. לפני שאני אסגור את העין, כדי שאני אוכל כמה שיותר לאטום את החור לפני הסגירה. כעת אחרי שאטמתי את החור, העליתי על המחט את החוט השני שאיתו סיימתי את הסיבוב, ובעזרתו אני אכווץ את העין. ניכנס פשוט בין הראשים ואני אכווץ בצורה כזו. והעין נסגרה, ממש בצורה מאוד מאוד פשוטה. אפשר גם לסרוג סיבוב אחד של צמצומים, זה גם יעשה את העבודה. ועכשיו אני פשוט אקשור. ואני חותכת את החוט. אני מעלה את החוט הירוק על המחט כדי לקבע את האפאף לגלגל העין. אני פשוט נכנסת בבסיס בצורה כזו, ובמשיכה כבר אפשר לראות שהאפאף מתקבע. אני לא חותכת בשלב זה את החוט, מאחר ואני אעזר בו לחבר את העין לגוף הנעל. בשלב הזה אני יוצרת את הפס של העין, לוקחת חוט שחור ופשוט רוקמת פס על העין, ולבסוף מחברת אותו לנעל. לקחתי חוט שחור, מצד אחד אני יוצרת לולאה ראשונית פשוטה, מצד שני אני משחילה את החוט למחט, אני נכנסת עם המחט מאחור
ויוצאת בנקודה שבה בחרתי, ואני לא מושכת עד הסוף, כי אני רוצה לנצל את הלולאה מאחורה בשביל לסיים את הקשר. אני מחליטה עד איפה אני רוצה שהעין תהיה, ואני נכנסת עם המחט בנקודה הזו, ואת הלולאה אני שמה על המחט כדי שהיא תתפס. ואני מושכת. אני חוזרת עוד פעם אחת כדי לחזק את המראה של הפס. ומאחור אני פשוט יוצרת קשר. ואפשר לחתוך גם את החוט השחור. כל מה שנותר לעשות כרגע הוא למקם את העין על גוף הנעל. בחרתי נקודה, חיברתי את העין, ועכשיו אני פשוט אקבע אותה למקום לאורך כל הקוטר. אני אכנס מאחורה ומקדימה ואני אתפוס ירוק לירוק, כדי שלא יראו את החיבורים גם בתוך הנעל וגם על העין כמובן. זהו, נעל נסיך הצפרדע מוכנה. מקווה שנהניתם. סריגה מהנה.